מה ההבדל? מה ההבדל אם מוציאים את כולם להורג בגיל 30 בירייה, או מוציאים את כולם להורג בגיל 80 במחלה? מה ההבדל? מה ההבדל? לא, אבל כולם מתים בגיל 80, למה שלא מות בגיל 30? ואם כולם מתים בגיל 20, אז הייתי אומר, זה יפה, הארכתי ימים, כל הכבוד, חזרתי על 30, נכון? עכשיו, לכאורה, אם רק אתה היית צריך למות, היית אומר, למה כולם חיים ואני מת? היית אומר, אם כולם חיים לנצח, נגיד כולם חיים לנצח, אז פה נכנס לך מחשבה, לחיות זה מחויב, לחיות זה מחויב, לחיות זה מחויב, ואז היית אומר, רגע, למה אני צריך למות? היית מרגיש רע, מזה שאתה מת וכולם ממשיכים לחיות. אבל אם אומרים לך, כולם מתים בסוף, אז יש בן אדם שאומר, למה אני חי? רע לו מזה שהוא מאריך ימים. הוא אומר, למה כולם כבר מתו ואני עוד נשארתי בחיים? זאת אומרת, שככל שאתה רואה דבר יותר פעמים שהוא קורה, ככה הוא הופך להיות עבורך יותר לגיטימי, הוא הופך להיות יותר אפשרי ופחות לא אפשרי, או פחות מחויב שלו. הבנת? עכשיו, צרת רבים היא חצי נחמה. עכשיו, אלא מה? צרת רבים, למה היא חצי נחמה? כי אם לא אפשרי שזה יקרה, זה הפך לאפשרי שזה יקרה. עכשיו, למה היא נחמת שוטים? כי אם אתה מבין שהיא חצי נחמה זה בסדר, אם אתה חושב שזה נחמה, אז אתה שוטה. כי גם זה קורה לכולם, זה דיין למה שאתה רוצה את זה. הבנת? איך נחמה דו? צרת רבים היא חצי נחמה. מה? אבל אם אתה חושב שצרת רבים היא נחמה מלאה, אז זה נחמת שוטים. כי זה לא יכול להיות נחמה מלאה. כי אם אתה לא רוצה משהו, זה לא, זה שזה קורה לכולם, זה לא אומר שזה אתה רוצה את זה. בהיבט מסוים, זה שזה קורה לכולם, זה גורם לכך שזה יראה לך יותר לגיטימי שזה קורה. כי זה נראה לך יותר אפשרי שזה יקרה. אז אתה פחות לא רוצה את זה, ואז נראה לך יותר פחות סבל, ואז נראה לך יותר טוב שזה קורה. אם נגיד אומרים לך שאתה חולה במחלה, שאתה כל כמה שעות צריך לקחת תרופות. היית מרגיש מזה רע, נכון? כן. ואם אומרים לך שאתה חולה במחלה, ואם אומרים לך, תקשיב, אם אתה לא תיקח את התרופות, אז תוך יומיים מת. אתה כל כמה שעות צריך לקחת תרופות, ואם אתה לא לקחת את התרופות האלה, תוך יומיים אתה מת. מה היית אומר? למה יש לי מחלה כזאת, נכון? אבל אתה כבר חולה במחלה כזאת, כל כמה שעות אתה צריך לאכול. אם לא תאכל, תוך יומיים אתה מת, נכון? נו, מה ההבדל? אז למה לאכול מקובל עליך, ותרופות, לא, מה ההבדל? אתה אומר לאכול, זה כולם לוקחים את התרופה הזאת. אבל למה אני צריך לקחת תרופה שלא כולם לוקחים? אתה מבין, זה אותו דבר, מה ההבדל? הרי אתה עכשיו חולה במחלה, שאומרים לך כל כמה שעות אתה צריך לאכול. אם לא תאכל, אם לא תאכל יום יומיים אתה מת, נכון? זה גם מחלה. למה זה נראה לך בסדר? טוב, נו, למה? ברור, כי כולם כאלה. אבל אם נגיד עכשיו היית בקוטב, עם הדובים, ואתה רואה שהדובים לא צריכים ללכת לאכול. כל החורף לא אוכלים. ואתה אומר, למה אני צריך לאכול והם לא אוכלים? אתה אומר, הם לא אוכלים, למה אני צריך לאכול? אבל אם כולם אוכלים, אתה אומר, איזה מזל שאני לא צריך לאכול כל שעה. נגיד שאתה רואה בעל חיים שכל הזמן אוכל, הוא כל הזמן רעב, ואתה אומר, וואו, איזה כיף לי שאני לא אוכל. זה רק ביחס למשהו אחר. אתה מבין? אתה מבין מה אני אומר? לכן, ברגע שאתה יצרת רבים, אז אתה אומר, אוקיי, זה לגיטימי, זה בסדר שזה ככה, זה מחויב שזה יקרה. אם מחויב שזה יקרה, אתה פחות מתנגד לזה, ואז אין בעיה. אבל זה רק חצי נחמה. כי למרות שזה קורה, אתה עדיין לא רוצה שזה יקרה. ולכן זה, ולכן זה נחמה טיפשים. כי אם אתה אומר, אוקיי, אם זה קורה לכולם, אז סבבה. אז מה אם זה קורה לכולם? אבל עדיין בתת מודע שלך, אתה חושב שיכול להיות שזה לא יקרה, ואתה עדיין לא רוצה שזה יקרה, ולכן זה נחמת שוטים. אתה הבנת? כן, אבל אפשר... שאלה אחת, במקרה מסוים, אפילו על אחד זה שינה את ההרגשה, אחד. ידיעה מסוימת שמה שאלה... נכון, נכון, אבל זה אותו שכל, מה הבעיה? זה אותו שכל, כי אפילו אם אתה אומרים לך זה יקרה לעוד מישהו, אוקיי, זה לא רק לי. עכשיו, מה זאת אומרת לא רק לי? במובן שזה לא אפשרי בכלל שזה יקרה, הנה, זה קורה לעוד אנשים, אז זה לגיטימי שזה יקרה, זה בסדר שזה יקרה. כי אם זה לא אפשרי, זה הופך להיות אפשרי. אני רוצה להגיד את העניין הזה עצמו. מה, לא הבנתי, אם זה קורה... מה שגורם לך להרגיש רע? כן. זה שאתה אומר, מחויב לי שזה לא יקרה, למה זה קורה? ככל שאתה רואה את זה קורה יותר פעמים, ככה אתה פחות חושב שמחויב שזה לא יקרה, אתה חושב יותר שאפשרי שזה יקרה, עד שאתה מגיע למחויב שזה יקרה. רגע, לא רוצה שיקרה, לא? למה רע לך? למה רע לך? כי אתה לא רוצה שזה יקרה. נכון. עכשיו, השאלה כמה אתה לא רוצה? יש מחויב לי שזה לא יקרה,
ויש, אני מעדיף שזה לא יקרה. בסדר. עכשיו, ככל שאתה רואה בעין, פה בעין, פה בעין, פה, אתה רואה יותר פעמים שזה קורה, ככה זה מתחיל לראות לך יותר, יותר אפשרי שזה יקרה. ועד המחשבה שלך של מחויב ושזה לא יקרה, היא דואכת. רגע, מחויב... נגיד שאתה לא רוצה שיחתכו אותך. נגיד שאתה לא רוצה שיחתכו אותך. הלאה. אוקיי, אתה לא רוצה שיחתכו אותך, יפה. מתי פעם אחרונה שראית שחותכים מישהו? לא ראית. כמה אתה לא רוצה שיחתכו אותך, המון אבל. אם היית במקום שכל היום היית רואה שחותכים אנשים, עדיין לא היית רוצה שיחתכו אותך, אבל בסופו של דבר היית אומר, אוקיי, כולם ככה, בסדר, שיחתכו אותי וזהו. למה? אם אתה רואה את זה עוד פעם, מה? כולם ידיעו, אבל אנשים לא רוצים למות. מי לא רוצה למות? אתה יכול להוכיח שהם לא רוצים למות? לא, נגיד, אני יכול לבוא את זה. תקשיב, הבשורה היא שאתה גם לא רוצה למות, אבל אתה גם לא רוצה לחיות. נכון? אתה לא רוצה למות, אבל אתה רוצה לחיות. גם לא. למה לך לא למות? מה יצא לך אם לא תמות? כאילו, למה שלא תרצה למות? אני עדיין לא הבנתי, אם אני לא רוצה את זה בגלל שזה קרה למישהו, למה זה... לא הבנתי את ההיגיון, למה בגלל זה אני ארצה את זה יותר, כאילו? אני לא אמרתי שתרצה את זה יותר. אני פחות אתנגד לזה. לא, אני חושב דברים שונים. בסדר, לא משנה, מבחינתי זה אותו דבר. אם אתה מחפש, מבחינתי זה אותו דבר, אבל זה שניים שונים, יש אני פחות מתנגד ויש אני יותר רוצה. בסדר. בשביל לרצות, אתה צריך לראות את היתרונות. בשביל לא לרצות, בשביל לא להתנגד, אתה צריך לחשוב שזה יותר אפשרי. מה אתה אומר? אני לימדתי אותך הרבה פעמים שככל שהדבר נתפס בעיניך כיותר מחויב, ככה אתה פחות מתנגד לו, נכון? לא בדיוק לימדתי אותך, אז אני לימדתי משהו אחר. שאם אתה תגיע למסקנה שמחויב שמשהו יקרה ב-100%, אתה לא תוכל לחשוב על ההפך, ואז הוא לא יהיה לך חכה, נכון? כן, זה אני יודע. יפה. מהדבר הזה אתה יכול לגזור שככל שדבר נהיה יותר מחויב, ככה אתה פחות יכול לדמיין את ההפך. למה לא עובר לך מזה שאתה לא יכול לעבור דרך הקיר? זה לא מחויב. אם היית רואה את כולם עוברים דרך קיר ואתה לא, אלך רע, למה אני לא? אבל אם אתה אומר, רגע, אבל אף אחד לא יכול לעבור דרך קיר, אוקיי, אז גם אני לא. מה ההבדל? זה אותו דבר, אותו דבר. לא, אבל לא ביחס להפיכה דבר. אם עכשיו היית רואה שכולם... אם היית רואה שכולם עוברים דרך קירות. לא ראה לי כי אחרים לא יכולים לעבור. אם היית רואה שכולם יכולים לעבור דרך קירות, ורק אתה לא יכול, אלך רע מזה שאתה לא יכול לעבור דרך קירות? או אם הוא חולה במחלה שהוא לא יכול לעבור דרך קיר, אתה לך רע מזה? אם הייתי חולה, המחלה כזה שלי לא יכול לעבור דרך קירות? אם היית חי בעולם שכולם יכולים לעבור דרך קירות, רק אתה לא. אתה לך רע מזה שאתה לא יכול לעבור עכשיו מפה לעבור לשם, אתה לך רע מזה? נגיד אם היית רגיל, ואחר כך הפסיקו לי. אתה רואה את כולם יכולים, אתה עכשיו בכיתה, בבית ספר, וכולם רוצים לצאת להפסקה. כולם רוצים להפסקה דרך הקיר, ואחר אומרים, אתה לא יכול לעבור, אתה צריך לעשות כל הסיבוב דרך הדלת. לא הלך רע מזה. אתה רואה את כולם יוצאים מהקיר, מתחילים לשחק, ואתה צריך לעשות כל הסיבוב, להגיע לחצר. ואז הם עושים מבנים מיוחדים לנכים עם דלתות. כי אם כולם יכולים לצאת דרך קירות, לא צריך דלתות. ואז הם עושים לך מבנים מיוחדים, אמרו לך תיכנס מהחלון. אנחנו לא צריכים, אז הוא יוצא לך כזה חדק כזה, חור קטן להיכנס. אני מראה לך שאפילו זה שיש לך דלת, זה התאמת החדר לנכים. בעיקרון, כי אתה יש לך מוגבלות, אתה לא יכול לעבור דרך קיר, אז הוא יוכל תיכנס דרך דלת. עכשיו, אם כולם היו יכולים לעבור דרך קירות ורק אתה לא, היה לך רע, נכון? כן. אם אתה רואה שכולם יכולים לעשות משהו ורק אתה לא, זה לא עושה לך רע. כי אתה אומר, אם כולם עושים את זה, זה מחויב שזה יהיה, אז למה לי אין את זה? יש דברים שלאחרים יש, ואין, אני לא תמיד רואה. השאלה כמה, איזה דברים? עוד פעם, אם עכשיו אתה רוצה... אבל אין יכולות שיש משהו מסוים, אני יודע. אם כולם היו יכולים לעוף באוויר, רק אתה לא, אל תחכה מזה. אם היית יכול לעוף באוויר, היה לך יותר טוב מזה? הגיע לי שכן. אם היית עכשיו יכול לעשות ככה לעוף, באוויר, היה לך יותר טוב? כן. יפה. אתה יכול לעשות ככה ולעוף? לא. לא. ראה לך מזה בבוקר, אתה אומר, איזה פס, אני לא יכול לעוף. לא. למה לא? כי כולם ככה, נכון? או שכולם ככה, או שאני יודע שאני לא יכול. לא יודע, יש שתי אפשרות להסביר את זה. למה אני לא רע לי מזה? כי אני יודע שאני לא יכול. אני לא יכול. ואם כולם היו כאלה,
היה לך רע מזה שאתה יודע שאתה לא יכול. אם כולם היו יכולים לעוף, היה לך יותר רע מזה שאתה יודע שאתה לא יכול. למה? כי? למה אני לא יכול? אז למה אני יודע שאני יכול? למה אני לא יכול? ועכשיו גם... רגע, ואם... אבל עכשיו לא טוב, כולם לא יכולים. למה שאני יכול, אבל אף אחד לא יכול. עכשיו אני אתן לך יותר פנימה. כדי שיהיה לך רע, אתה צריך לדמיין את ההפך. ככל שיש לך יותר ניגוד, כך יותר רע לך. זאת אומרת, אם נגיד כולם בריאים ורק אתה חולה, אתה יותר קל לך לדמיין שאתה בריא, ואז יותר רע לך מזה שאתה חולה. לעומת זאת, אם נגיד אתה חולה וכולם חולים, אז קשה לך לדמיין את עצמך בריא, לכן לא רע לך מזה שאתה חולה. זאת אומרת, אתה כרגע חולה במחלה, שאתה כל 3 שעות צריך לאכול, כל 4 שעות. עכשיו, אלא מה? שקשה לך לדמיין מצב שבו אתה לא צריך לאכול כל כמה שעות, לכן לא רע לך, כי אתה אומר, טוב, זה מחויב. עכשיו, כרגע אתה חולה במחלה שאתה לא יכול לעבור דרך קיר. אבל למה לא רע לך מזה? כי אתה לא מדמיין את עצמך עובר דרך קיר, למה? כי לא ראית אף אחד עובר דרך קיר. אבל מספיק שאפילו מישהו אחד בעולם שהיית יודע שהוא עובר דרך קירות, כל הזמן אומר, למה לא כמו? למה לא כמו? קל לך יותר קל לדמיין את המצב ההפוך למצב שלך. לכן, ברגע שאתה רואה עוד מישהו אחד בעולם שרע לו כמוך, נגיד באיזה בעיה, אז המוח שלך פחות חושב על ההפך. כי בתמונה במוח, התמונה שלך נהיית יותר מחויבת, והתמונה של מה שלא אתה נהיית פחות אפשרית, כי יש פחות אנשים מה שאתה רוצה להיות, ויותר אנשים כמו מה שאתה כרגע. כדי שיהיה לך רע, אתה צריך להגיד, אני פה, הלאה. אני מדמיין שאני רוצה להיות שם. עכשיו, כמה דברים מזכירים לך את השם הזה, אם כולם שואלים לך... או אני לא רוצה להיות שם, או אני לא רוצה להיות שם. בוא נראה, לציון הזה אפשר? לא, אני לא רוצה להיות פה. לא, אנחנו מדברים על צרת רבים נחמה, זאת אומרת שרע לך, ואתה מתנחם בכך שזה קורה גם לאחרים. צרת רבים נחמה. נכון. עכשיו... אתה לא רוצה להיות שם, נגיד. לא. צרת רבים, זאת אומרת שכרגע רע לך, ואתה היית רוצה להיות במקום אחר, אבל בגלל שזה קורה לעוד אנשים, אתה אומר, אוקיי, זה נחמה. רגע, אתה לא רוצה שיקרה לך משהו, נכון? אתה לא רוצה שיקרה לך משהו. ואם קרה לעוד אנשים, אז זה עושה לך, מנחם אותך. קרה, קורה, יקרה. בסדר, נכון? למה? כי במוח שלך אתה פחות, אתה מתחיל לחשוב יותר על האפשרות שלך ופחות על האפשרות הנגדית. רגע, לפני שקרה למישהו השכל... אתה בצבע שחור, ואתה רוצה להיות בצבע לבן. הלאה. עכשיו, כדי להרגיש רע, אתה צריך לחשוב על לבן. ככל שתחשוב יותר על לבן, ככה תרגיש יותר רע מזה שאתה שחור. עכשיו, ככל שתראה בעין יותר שחור, פחות לבן, ככה למעילה אתה פחות חושב על הלבן ויותר על השחור. אז אתה פחות מתנגד לשחור. כדי להרגיש רע, אתה צריך לרצות את ההפך של מה שיש לך. וככל שאתה רואה יותר את מה שיש לך, ככה אתה פחות חושב על ההפך שלו. ככל שאתה רואה יותר את מה שיש לך, אצל אנשים אחרים, ככה בעצם אתה פחות רואה סביבך את מה שאתה רוצה לקבל. אז מילה, פחות רע לך. כאילו, אני צריך לראות את ה... כאילו, הבנתי. אתה צריך לראות פה את ההפך של מה שיש לך כדי שיהיה לך רע. ככל שאתה יכול לראות פה פחות, כי יש פחות אנשים שדומים למה שאתה רוצה להיות, כי כולם בצרה כמוך, ממילא יש פחות אנשים כמו מה שאתה רוצה להיות, לכן פחות רע לך. רגע, ואם הראייה שלי הייתה יותר, נגיד, אובייקטיבית? אבל אם יש לך ראייה אובייקטיבית, אז זה לא מושפע ממה שאתה רואה סביבך, ואתה אומר, כן, אבל אני מדמיין שאני רוצה משהו אחר. ולכן זה רק חצי נחמה. ולכן אם אתה אומר, לא, זה מנחם אותי ש... אם מישהו אומר, מנחם אותי שכולם לא יכולים לעוף, לא נכון, זה נחמת שוטים. כי זה לא באמת מנחם אותך, לכן הם ציור מטוס, לכן הם ציור רכב. אם אתה מנחם אותך, למה לשנות המציאות? אל תשנה כלום. כי יש עדיין את, כאילו, את החשיבה הפנימית שלך... כי בתת מודע, אתה אומר, גם אם כולם לא יכולים, אני עדיין רוצה לדמיין שמגיעים לירח. הרי אף אחד לא יגיע לירח. ואתה אומר, אוקיי, אבל למרות שאף אחד לא מגיע לירח, אבל אני יכול לדמיין שאני מגיע לירח. אז אני רוצה להגיע לירח, למרות שאף אחד לא יכול להגיע לירח. אבל מתי אני נתן לזה לגמרי? מתי אני, כאילו... מתי תהיה נחמה שלמה? כן. כשתגיע לירח. לא, אבל כשתגיע לירח... במידה ואני לא יכול... במידה ואין לי קשה להגיע, נגיד אם הוא... אז אף פעם לא תהיה בנחמה שלמה. רגע, אלא אם כן אני מודע שזה... מה זה שם? לא, אתה לא יכול להיות מודע שזה בלתי אפשר לעבור, רק כי שום דבר הוא לא בלתי אפשר לעבור. למה?
כי להגיד על משהו שהוא בלתי אפשרי באופן מוחלט זה רק מצד השכל. אבל מאחר שאתה לא בטוח שהשכל צונק, אתה גם לא יכול להיות בטוח שזה בלתי אפשרי באופן מוחלט. תסתכל, מה השכל שיש מאחורי מה שאנחנו מדברים? אני אגיד לך, אתה רוצה להרגיש שלמות. והגיונית זה לא אפשרי. אי אפשר לשלמות. אני לא שלם, איך אני ארגיש שלמות? זה נקרא צרת רבים. מי זה הרבים? הרבים זה השכל. השכל אומר לך מחויב שאין פתרון. אבל זה רק חצי נחמה, למה? כי למרות שהשכל אומר לך שאין פתרון, עדיין השכל עצמו לא מחויב. ולכן אתה ממשיך לחפש עד שתגיע מחוץ לשכל, ואז לא תהיה לך שום חיסרון. הצרת רבים הוא מתבטא אצל... מה זה צרת רבים? צרת רבים פירושו מה שנתפס בעיניי כמחויב זה חצי נחמה. צרת רבים פירושו דברים שנתפסים בעיניך כמחויבים. ככל שזה קורה יותר פעמים, דוגמה, אם כל פעם שתעזוב את הידוי פול, ככל שזה קורה יותר פעמים, אתה אומר, אוקיי, מחויב שזה יקרה. עכשיו זה נקרא צרת רבים, תראה, אם זה קורה עוד פעם, אם זה קורה עוד פעם, ועוד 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 פעם, אומר, אוקיי, אם זה קורה הרבה פעמים, זה הופך להיות מחויב. לכן אם זה קורה, ולכן אתה כבר לא מדמיין את ההפך. לכן כשאתה מפיל, אתה לא אמרו לזה עוף למעלה. אבל לא אומר אולי זה עוף למעלה, אני כבר לא חושב על ההפך, כי זה קרה הרבה פעמים לכיוון למטה, נכון? כן. עכשיו, אותו דבר לגבי כל דבר, אם נגיד אתה חולה, זה כולם חולים, וזה עוד פעם, אתה אומר, טוב, ככה זה, כמו חוקי הטבע, אתה לא אומר, רגע, למה זה לא הפוך? כי התרגלת, כי זה הפך להיות מחויב אצלך. זאת אומרת שכל המחויבים שיש לך בראש הם חצי נחמה. למה הם חצי נחמה? כי אם בראש שלך נתפס על משהו שהוא מחויב, אז אתה לא רוצה את ההפך שלו. בצד שני, זה רק חצי נחמה, כי בתת מודע אתה אומר, אבל זה לא מחויב, למה זה לא ההפך? עכשיו, מה שאתה מדבר, גם, יכול להיות דוגמה גם על האדם עצמו, נגיד, דבר מסוים שהוא שולל אותו, זה גם הסבר התופעה הזאת, נגיד אדם שלא רוצה להיות נכה, נגיד, נכה פיזית. למה הוא לא רוצה להיות נכה? כי לא, אף אחד לא נכה. אחרי שקרה... הוא כבר נכה. כן, סתם לימא, מה שקרה נגיד. או אדם ש... לא... שמה? עכשיו, אחרי שהוא כבר חווה את זה, הוא מגיע לאותו מצב, נגיד אדם שלא רוצה נכות ביד, נגיד.